שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-19 ביולי 2016, מה את מסתכלת, את רוצה לבוא? כן, אז בואי. נו בואי. אנחנו לא נשב ונחכה לך שאתה רואה. אז היום יש לנו ירח מלא. יום עם הרבה מאוד אנרגיה אה, מסביב, בחוץ, בפנים. קודם כל, הימים האלה, שאנחנו עברנו אותם עכשיו, הם ימים של, של הרבה מאוד רגש. אוקיי? Okay, והם ימים שהרבה מאיתנו הרגישו שהם סוחטים אותם רגשית. גם אני, היה לי כמה ימים שפשוט הייתי סחוט רגשית. הימים האלה עוברים, אבל אם אתם מרגישים ככה, תדעו, אתם לא היחידים. הירח אה, אה, היום בבוקר צמוד עדיין לפלוטו, זה זמן דרמטי לטוב ולרע. תיקחו אותו לזמן עמוק ומשמעותי עבורכם, פחות למקומות הכועסים, הנעלבים, היוצאים מפרופורציה. ולא מסתכלים על הדברים אה, בצורה ארוכת טווח. יש משולש ליופיטר לי, גם כן באותו זמן וטיפה אחר כך לאורך הבוקר שמלווה אותנו. זה זמן אופטימי יותר, זה זמן כיפי, זה זמן שבו יש יותר שפע והצלחה בחיים ואנחנו יכולים לחוות אה, דברים יותר טובים. הירח שקט עד הערב בשש, בערב מגיע לסיור אספקט אה, נוסף של מרובה לאורנוס. אסור לנו להיות צודקים הערב, אנחנו צריכים להיות חכמים, לא להיות תאי קופץ בראש. לא להתעקש על שטויות, אלא פשוט להיות גמישים וסלחניים ורקים. הלילה הוא לילה מאוד מאוד אנרגטי, גם עם הירח המלא, משושה לחירון, משושה למרס. צאו לראות uh, את הירח היפהפה הזה, החל מהשקיעה, הוא יהיה מאוד מאוד זוהר, ויש שם המון אנרגיה uh, באוויר שאנחנו יכולים לנצל אותה ללילה פעיל, לכל מיני uh, אירועים. Uh, ועבודה לתוך הלילה, ואולי אפילו סדר, וגם אפשר כמובן ליהנות ולעשות פעילויות עם אנשים שאנחנו אוהבים. מה עוד קורה בשמיים חוץ מהירח? קודם כל, מרקורי, שעדיין צמוד לוונוס, נמצא במשולש שבתאי, ו-150 לנפטון. מה זה אומר? זה אומר שזה זמן שהוא זמן טוב בשבילנו לתכנן את עתידנו. זמן טוב לחשוב על הצעדים הבאים, אבל... עלינו להיות מציאותיים, לא לשגות בחלומות באספמיה, לא אה, להיות עכשיו אה, פנטסטיים בציפייה שלנו מהיקום ומהחיים, אלא ממש להוריד את זה לקרקע ולעשות מה שנקרא תוכנית עסקית שמתחשבת במצבים הגרועים ביותר, ככה שאנחנו בעצם נופתע לטובה. כמו כן, אנחנו צריכים לשים לב, לא לפלוט דברים מהפה. לשים לב טוב טוב למה שאנחנו אומרים, כדי שלא חס וחלילה נעשה נזק עם המילים שאנחנו מוציאים מפינו. עניין של טקט בימים האלה, עם זווית של 135 בין חירון למרקורי. המערכות מערכות היחסים שלנו והדרך שבה אנחנו מביאים כסף הביתה, שניהם חווים אספקט משולש לשבתאי, זמן שבו יש העמקה של הקשר, יש אה, אה, מה שנקרא התבגרות אישית בכל איך שאנחנו נוגעים לדברים האלה, אז גם איך שאנחנו בעצם מתייחסים למערכות יחסים בחיים שלנו וגם איך שאנחנו מתייחסים להבאה של כסף בחיים שלנו, אנחנו יכולים להיות יותר בוגרים, יותר... אה, ככה אה, מאוכלסים בתוך עצמנו, שומרים על החוקים של עצמנו והולכים קדימה עם יותר אחריות על הכתפיים ורצינות ואין דבר אה, רע בזה, להפך, זה דווקא דבר טוב שיכול להביא לנו שלווה ושקט. אז באמת שיהיה לנו יום מצוין ו... אני מזכיר לכם שבשלישי באוגוסט אני פותח קורס מתחילים באסטרולוגיה התפתחותית בפורמט וובינארי, אתם יכולים להצטרף מהטלפון או מהמחשב בכל מקום שתהיו בעולם, שיעור פעם בשבוע, כל הפרטים להתקשרות איתי בשקופית בסוף הסרטון. בשמי ובשם ג'ורג'יה, תודה שהקשבתם, להתראות.